מה קורה סקילרים? כאן פלג סקילס, ואני לא יודע אם ראיתם בזמן האחרון, יש אתגר שרץ ברשת של הכדורגל. ניימר יצא עם אתגר חדש שבו הוא מקפיץ כדור לקיר ומשתלט בצורה הזאת. עכשיו אנחנו נראה אם נוכל לשבור את השיא שלו, אני חושב שזה 3 או 4, ובוא נראה אם אני יכול להביא את היכולות שלי לאתגר הזה. הניסיון הכי טוב שלי עד עכשיו, בואו נמשיך. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. אז קילרים, אם נהניתם מהסרטון, לא לשכוח ללחוץ על כפתור הלייק ולהירשם לערוץ שלי. תלחצו על הפעמון כדי לדעת מתי אני מעלה עוד סרטונים כאלה. ואם אתם הצלחתם לשבור את השיא שלי ושל ניימר, תצלמו את עצמכם ותשלחו לי למייל. אני אשים את המייל שלי פה בתיאור. אני הייתי פלג סקילס, יאללה ביי.